בואו איתי לבלוג בתוקה באוקאסט. מקודם אני לא יודעת מה זה היה. אז זאתי אחות הקטנה הבינונית, קוראים לה ליאן עדן, והיא אלרגית לבוטנים ולביצים. לא שאני אומרת את זה, גם אני אביא טעים. והיא כותבת בשמאל, תדעו. אני האמא ולי קוראים ליאן, ואני כותבת בשמאל, ואני אלרגית רק לחלב. תודה. אני האבא, קוראים לי ליאם, ואני כותב בשמאל, ואני אלרגית רק לביצים. ועדן היא ילדה עיוורת, ואתם תבדקו עוד משהו אם תסתכלו טוב. עדן עיוורת של מספר 9. אני אליאן, כמו אמא שלי, הרב החליט, ואני אלרגית להרבה דברים, חלב וביצים ובוטנים, כמו שהמשפחה שלי, רק אני כל הדברים זה המשפחה שלי, ואני כותבת בשמאל, ואני עיוורת של 9, שלי 10. אני רק צריכה פה להוריד קצת מהתאורה, לא, זו תאורה חזקה מדי. תסתכלו טוב. וזהו. אמא, אני רוצה לישון. אז קחי את הדובי, זה הדובי שלי, אני צריכה את אמא. זהו, הצלחתי. קודם כל לקחת את הדובי, לא בצד השני, ואני אשים את המשקפיים פה, ואני אעלה לי שם. יופי, נרדמו. בוא בשקט, נלך לבגדים. טוב.